אין השולחן ערוך. סימן קולמד א', אין הלכה ו', בסיסון ההלכה כנוסות רוס אורי עקי, סימוס ארדס. כס, תיסה שולחן ערוך עשי. נהגו שלא לפעול על פניהם בט"ו באב. ט"ו באב נעשר נפילת אפיים. ולא בט"ו בשבט. פונה לתסיון ביין. ולא בראש חודש. ולא במנחה שלפניו. ולא בחנוכה. ויש אומרים גם מנחה שלפניו. פוסיון לתסיון ביין? מנחה לפניו בראש חודש. סולמת מנחה שלפניו בראש חודש, נו. ותמיין, בחנוכה יש אומרים. פירות ט"ו בשבט, יתו ואב, נודיס המנחה שלפניו. דיסה המשנה ברורה, ותנה רצון. דל דיסה, משמע מזה, דבטו ואב וט"ו בשבט נופלים במנחה שלפניו. סי דיסה רבנו, רבנו המשנה ברורה, וטוב הסחלונים דיסה דסייס, השולחן ערוך. זה לא נוסות לו סכין, טוב. תודס אלגרי כנוד יחימוס, נועס תביאל, נועסי, ניתס, עשה להלכה כמו אס, אקסקטו, נו, נו עשה כמו קרמוס. אינטונסס, אבל הסונטו אס, זה לא המנהג אס, הקוסטומבר אס, זה נועד אס. ונושא סמוס המנהג, הוא מכסה את הקונט השולחן הלוך מוי קלארו, הסמוס כמו המנהג. תודס המנהג ישראל אס דיל, והסמוס אס... שים? אבל נדי נודיחו, דנסית עשה אלגרי, כאן נודיחים עוס. איזה לא איזה אסקריטו לנגול לאדו. אבל הלכה איזה, למנהג איזה עשה. כן, כבוד עשה. אורית, אינות הולדו, אסקריטו התמונה קוסה אינטרסנטית. בט"ו בשבט, שראש השנה לאילנות, נוהגים האשכנזים להרבות במיני פירות של אילנות. היי קוסטום לדי אשכנזים, וכי העשה? מה הספרות איתו זוס. אבל הברדדס לא סולמת אשכנזים. תמיין לו ספרדים, איזו ססר אומנטה דה פירות. וכף החיים דיחו, אבל לא דיחו דה טוס הקוסטום, יש נוהגים. ולספרדים יש נוהגים. אבל לברדד, אוטו ליברוס, זה ספרדים, קוסטומברה זה ספרדים, שקיטו זה תמיין הספרדים, תהנה אסטה קוסטומברה, דה להרבות ופירות. אינטונסס, תודוס נסיטה קומפליר, תמיין, אונו דנו דיחו תחנון פול קוסטומברה, תמיין נסיטה דיסיר, גומר פירות פול קוסטומברה.